שלום, שמי נחמן בן משה. ברוך השם, אני התעסקתי כל החיים שלי באיך לעזור לאנשים. הקדוש ברוך הוא נתן לי את היכולת ואת היכולת תבונה באמת לחולל ולבשע אנשים מתוך הברכה ומתוך היגיעה של הלימוד. כאן בהיכל הנבואה אנחנו נותנים שיעורים לאו דווקא בקטע הדתי, אלא בקטע האישי, שבן אדם באמת צריך לרכוש לעצמו מספיק אמונה בעצמו, כי הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד באמת כלים נכונים, ואנשים בהם מתייעצים, אם זה בעניין של שלום בית, חינוך ילדים, אם זה בעניינים רוחניים, בעניינים של זיווגים. מה שקיבלתי בפגישה שהייתה בינינו וההכוונה שנתת לנו מבחינה זוגית, אני רואה את האור, את האור בקצה המנהרה, בזכותך, בזכות הבורא. אני מודה על כל מה שעשית בשבילנו. בסך הכל, זה העמלה שלי. לא באתי לעולם הזה בשביל עצמי. זה מה שהבנתי בכל ה-40 שנה שאני חי פה. זה מגיל קטן שאני כל הזמן בנתינה לאחר, כאילו הצרה שלהם זה הצרה שלי. ככה הסתכלתי על העולם וככה אני אמשיך להסתכל. ואם הקדוש ברוך הוא נתן לי את המתנה הנפלאה הזאת, רצון להשפיע, בעל מנת להשפיע, אני לא מוכן לוותר, אני מוכן להעניק ולתת ולתת ולתת. השערים פתוחים, אנחנו מחכים לכם. תודה ולהתראות.